הולך לבדוק את הכסף, ואם מישהו לקח משם אגורה, זה חצי מיליון. למשטרה, זה אחד. עכשיו, דבר שני, אין לכם צו חיפוש. אין לכם צו חיפוש. אנשים שפה חיפשו על אנשים, זה תהיה תלונה שלי למפכ"ל. אני ביום רביעי אצלו על העניין הזה. חיפשו פה אנשים בלי צו חיפוש, כי אתם חושבים שהם פריירים, כל הילדים האלה.